אורך ימים נקליטהו. הרי הוא משוות. בזכות. ערב טוב. זה פרק גדול. מתאר נפשי
הצבע, שירתה של אמא טבע. שירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד, שירו נא ביחד. שירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד, שירו נא ביחד. זה מיתר לכבוד האירוע. זה רק הופך אותי לפחות מזייף. זכיתי לא לזייף במיתר החמישי, מי שרגיש לזה. Thank you.
חדש. אין פה מיתר שבור. כן, אין יותר שבור. אני לא משאיר קצוות פתוחים. קצת שני, אני גם לא סוגר אותם. יותר טוב מהרגיל. מה? זה מה יש לי לב. את הדלת, נכון, אולי זה רעיון טוב. זה חלק מהסימנים שאביב הגיע. האמת שנקרא לי בדיוק מיתר, אבל אז אותו לא צריך לכוון מיקרון, אבל כל השאר כן. יש לך בסדר? יופי. כן? זהו, ברוך השם. זכות, איזה זכות גדולה ככה פגש. מתחילים להרגיש את האביב, איזה פלא גדול, איך מרגישים עם ניסן את האביב. אז אנחנו באלף, ראש חודש ניסן, ככה, כן, פלא גדול, שלום עליכם. ראש חודש ניסן זה חודש של, שהוא מרמז על הגאולה. ואנחנו מחכים לאמצע החודש כדי שתהיה את הרצון להיגאל, ואז אנחנו מקיימים את ליל הסדר. אז לוקח בערך חודש ימים עד שמתאוששים מפורים. אז ביום ההתאוששות מפורים מגיע ליל הסדר, ואז לוקח עוד איזה 50 יום להתאושש ממנו, ואז שבועות. בעצם אנחנו ככה לקראת הלילה הזה שהנפש היא מבקשת לקבל איזשהו סוג של איחוי פנימי עמוק בכל שנה ושנה. ולפעמים אנחנו אפילו קצת מתאכזבים, אנחנו מצפים, מייחלים לאיזה משהו גדול שיקרה בלילה הזה. ופתאום קוראים דברים שלא ציפינו אליהם, שלא תכננו אותם, כמו אנרגיות שליליות. איזה דבר מצער זה. מי מתכנן אנרגיות שליליות? אבל זה דבר שכשהוא קורה, הוא קורה. ועוד יותר מתסכל לראות שאני הממיר של האנרגיות האלה. אני השדר האנרגיות האלה. מי שם, מי דחף לי את האנטנה להיות סופח האנרגיות האלה מכל העולמות ולהעביר אותם מעלה. אז אנחנו נכן את כל עניין הציפיות של פסח, שזה דבר מאוד מאוד גדול, ובכל החגים צריך כמה רגעים לפני כניסת החג להשקיט אותם לגמרי, ופשוט פשוט להיות, וזו תפילה מאוד מאוד גדולה. אז בעצם בתוך בתוך הלילה הזה אנחנו נוגעים בנקודה של לצאת ממצרים. ולצאת ממצרים זה חתיכת דבר עמוק. זה גם קשור לכל מיני מערכות יחסים לא בריאים שחווינו, שאנחנו חווים עם עצמנו, או עם הסביבה, או בזוגיות, או בקשרים אחרים, במקומות עבודה שלנו. ולפעמים יש איזו שאלה מתסכלת,
למה לוקח כל כך הרבה זמן לצאת ממצרים? גם במצרים, אם נסתכל על זה, לקח להם הרבה זמן לצאת ממצרים. אבל לקח הרבה זמן. גם כשאנחנו יוצאים ממצרים, יש לנו לפעמים איזה תסכול על עצמנו. למה לוקח לי כל כך הרבה זמן לקלוט? שאני בלא טוב. אבל בדרך כלל כשאני נוהג להתמרמר על מישהו, זה בדרך כלל לא על עצמי, אלא על חברים. למה לוקח לא כל כך הרבה זמן לקלוט שהוא בלא טוב? כי זה ודאי שהעסק של השכן אולי לא ירוק יותר, אבל הוא מעניין יותר תמיד. איזה נשואים, רווקים על פלטפורמרים. בסדר. בעצם המקום הזה הוא מקום מאוד מאוד יקר, של החוויה של ההחמצה, היא חוויה מתסכלת גם של עניין הגלות, למה אני צריך, למה לוקח לי כל כך הרבה זמן עד שאני יוצא ממצרים? ולמה דווקא מצרים, יציאת מצרים, הייתה צריכה להיות דווקא בזמן מאוד מאוד מסוים. שלום עליכם. טוב לראות אותך. ולא יכול להיות שיציאת מצרים תהיה דקה אחת קודם. ובעצם הרגע הנכון, הרגע שאני יוצא ממצרים, הוא תוצאה של תהליך מאוד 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 עמוק, שכל אחד מאיתנו, כל אחת מאיתנו, אנחנו צריכים לעבור אותם בכל מיני מצבים. כשלצאת ממצרים זה לפעמים מתבטא בשינוי חיצוני מאוד מאוד גדול, שאני עושה איזה שיפט מקצה לקצה, ולפעמים זה מתבטא בשינוי פנימי מאוד מאוד גדול, שאני עושה, פשוט יוצא מן הקצה לקצה. אחד מהפירושים אומרים שלמצרים לא הייתה גדר. כל אחד יכל לצאת משם מתי שהוא רוצה. כן, פירוש לא קל. בזוהר כתוב שהיה מין כישוף שהיה שם, שלא נתן לאנשים לצאת, אבל מסבירים שהכישוף הזה זה היה קטנות המחשבה, זה הכישוף אולי הכי גדול שיש. מה? כן, שלא יצאו. כן, אבל יש בזה גם כן איזה נקודה. אומרים שהמחשבה שהייתה לאנשים, אני מעדיף להיות עבד במצרים מאשר להיות שר או מלך בארץ אחרת. ככה מובא שזה חלק מההשפעה של ה... טוב לי במקום הזה. ובעצם יש מושג שנקרא עולמות, שלום עליכם, שלום עליכם, טוב טוב, זכות. יש מושג שנקרא עולמות, כל מיני עולמות, יש גם את החלל החיצון, יש את הירח, יש את הכוכבים, אבל האמת שאם נסתכל על העולמות, בעולם הזה נראה שיש כל כך הרבה עולמות סביבנו. אנחנו חיים בעולמות, עולמות, עולמות, יש מאות עולמות בעולם הזה, זה פלא גדול. וכשאני נמצא בתוך עולם מסוים, אני קולט שאני בתוך עולם, שיש בו צורת מחשבה, שיש בו עניינים שאתה לא יכול לעשות ככה, שאתה כן יכול לעשות ככה, ואתה חייב לעשות ככה. כשאתה נכנס לתוך עולם, יש בה המון המון חוקים, והפלא הגדול שמחוץ לעולם שלך, שזה יכול להיות בדלת של השכן, יש חוקים אחרים לגמרי. פלא גדול. בעולם אחד אומרים לי מה אורך הפאות שלי, איזה כשרות אני אוכל, איך אני צריך להתנהג. בעולם אחר יש חוקים אחרים לגמרי, יש רף אחר לגמרי של מציאות. ופעם בכמה זמן מובא בזוהר משהו נפתח, פתאום משהו נפתח והעולם שלי נפתח, וזה זמן שנשמע זמן נפלא, אבל בעצם זה זמן מאוד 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 מתסכל, הזמן שמשהו נפתח. אומר בזוהר, מי קיימה לשאלה? השאלה מי עומדת לשאלה, והיא נקראת, ככה בזוהר, היא נקראת פתח העיניים. יש מציאות שהעיניים, העיניים שלנו גם כשהן פתוחות, לפעמים הן סגורות. ופעם בכמה זמן פתאום יש משהו שנפתח ונקרא פתח עיניים. פתאום העיניים נפתחות ואומרות, וואו,
יש מצב שזה בכלל לא מחויב המציאות כל מה שאני עושה. ופתאום כל הסימני קריאה נהפכים לסימני שאלה. וכל הנקודות נהפכים לשלוש נקודות. כל הסימני שאלה נהפכים לסימן תמיהה. הכנסתי קצת חזק ללשון. והרגע הזה נקרא פתח עיניים. פתאום העיניים נפתחות, ויש איזו פליאה כזאת נפלאה, וזה נקרא מי. שאו מרום עיניכם, וראו מי ברא אלה. אלה גדול. הגילוי הזה שנקרא מי, דיברנו עליו כמה וכמה פעמים, והוא גילוי עמוק עמוק. אבל דווקא היום אני רוצה לגעת בו בנקודה אחרת קצת. הגילוי הזה שנקרא מי, הוא גילוי של קטנות, מבחינה מסוימת. אף על פי שהוא גילוי מאוד מאוד עמוק, והוא מגיע מעולם מאוד מאוד עמוק, הוא גילוי של קטנות, כי הוא בעצם משאיר אותי עם שאלה. והחוויה של השאלה היא חוויה, היא החוויה של של הקושי שיש לי בחיים. כמו שאנחנו יודעים שקושייה פירושה שאלה. כי הקושי שלי זה השאלות העמוקות שיש לי בחיים. ואחרי הגילוי הזה שנקרא מי, מתגלה גילוי של, שהוא בעצם נמוך יותר מהגילוי הזה, אבל הוא מביא לי גדלות, והוא נקרא מה. כשאני שואל בן אדם מי אתה, שאלה הכי עמוקה שיש. כל כך עמוקה שאין עליה בעצם תשובה שתספק אותי, כמו שמובע בזוהר, מי קיימה לשאלה, עומדת לשאלה. תמיד תישאר שם בשאלה. כשאני שואל הרבה פעמים מי, אז אני מגלה נקודות, נקודות של מה. מה אתה עושה, מה אתה חי, מה אתה עובד. את המה הזה הוא נתפס והוא משתנה. בליל הסדר קם הילד על הכיסא ואומר מה נשתנה הלילה הזה. פלא גדול. הגילוי הזה שנקרא מה, הוא מסכים להשתנות הלילה הזה. האיך אני חי, החוקים שעוטפים אותי, הם משתנים. כשאני מגלה פתאום איזו תשובת מה חדשה, אז משהו גדל בתוכי, אני מגלה את הגדלות, את הכוח הגדול בחיים. הגילוי של הגדלות הוא מרומז בירק שנקרא קרפס. אצלנו זה עלים של סלרי, חוויה מפוקפקת מאוד להכניס לפה. זה נקרא גילוי של גדלות. גילוי של קטנות זה נקרא חיטה. הסלרי או שאר חבריו העלים הם צמחים מהאדמה, אתה כותף אותם והם ירוקים, הם נראים ממש טוב, אבל תחכה איתם ככה יומיים שלושה מחוץ למקרר, אז הם התחילו לראות פחות טוב. זה החוויה של של הגדלות כשהיא מגיעה בלי הקדמת הקטנות. החיטה כשהיא בעצם מיובשת היא נשארת, יכולה להישאר המון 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 זמן בתוך צנצנת בלי לנבול. אנחנו צריכים את שתי התחושות האלה. הגדלות זה חוויה חיה, נוצצת, רעננה כזאת, ואחרי זה מהטבע שלה זה שהיא גם כן כמלה, בגלל שאנחנו לא אמורים להישאר בתדר של גדלות יותר מדי זמן. אנחנו אמורים לקבל ממנו את האור שלו ולתת לו לשנות אותי, לתת בו לעשות בי רושם. אנחנו מתחילים את ליל הסדר, אנחנו נוטלים ידיים פעם ראשונה בלי ברכה, ואז אנחנו אוכלים קרפס ומקבלים ממנו מוחין גדולים. ושם כתוב כאן, הבן עומד ושואל מה נשתנה. בגלל שבתוך המוחין הגדולים פתאום אני, משהו שם משתנה לי, משהו מסכים להשתנות. אז הפתח הראשון שלי זה בכלל לשאול, כשאני בתוך נקודת שגלות. הפתח השני זה לקבל התחלה של ניצוצות של מי אני. בהמון המון המון מה אני.
אבל למה הזה הוא כל הזמן משתנה. אם אני רוצה לאחוז בו נכון, אז אני צריך לדעת שהוא עובר שינויים. אחרי ששאלתי את השאלה, אני פתאום מגלה את המקומות שאני במיצר. אני מזהה פתאום שאני לא חייב להיות עצוב ביום יום שלי, שאין איזה מצווה כזאת או אין איזה חוק כזה, שאני אהיה חסר אור, חסר כוחות. השאלות שאנחנו שואלים בחיים הם דבר לא פשוט, בגלל שמביאים להמון המון המון תוצאות, נקודות למחשבה. ועדיין יש לנו איזו התבררות מאותו רגע שאני שואל את השאלה, עד הרגע שאני מבין אותה, עד הרגע שאני יוצא ממצרים. זה לוקח זמן. לפעמים אני יכול לראות בן אדם, לפעמים זה יכול להיות אני, שהוא כבר שאל את השאלה, אבל הוא עדיין במצרים. הוא מזהה את העבדות, אבל הוא עדיין במצרים. זה לפעמים מתבטא בלצאת ממצרים, בממש לעשות מעבר חיצוני, בוטה, בולט. ולפעמים זה מתבטא בשנות את כל צורת הקשר שלי, היחס שלי, התנועה שלי. יש רמז באגדה על ארבעה טיפוסים שאנחנו צריכים להתברר מולם, שרק אחרי שאני זוכה להתברר מול ארבעת הטיפוסים האלה, הבחינות האלה, אפשר להגיד, השלבים האלה, אז אני יכול לצאת ממצרים נכון. כשאני יוצא קודם הזמן, לפני שהתבררתי מול ארבעת הדמויות האלה, לפעמים אני אצטרך להתברר איתם רטרואקטיבית אחרי שיצאתי. כתוב ביציאה של מצרים, יש פסוק ככה, פסוק לא פשוט, איך הקדוש ברוך הוא עושה בלגנים רציניים במצרים, הורג את הבכורים, את הבכורות. ועל הפסוק הזה באגדה כתוב איך הקדוש ברוך הוא הוציא ממצרים, הוא כותב שמה אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם ולא אחר. יש בחינה מסוימת שכל אחד מאיתנו זקוק להתברר עם ארבעת הדמויות האלה ולהעמיד מולם את נקודת האני. הגילוי הראשון נקרא מלאך. מלאך זה גילוי נפלא. כשאני מגלה את החלק של המלאך שבתוכי, אני מגלה נקודה של התעלות, אני מגלה בתוכי רצונות לממש קדושה, לעשות דברים טובים. איזה חוויה טובה זה שבן אדם אחרי יום שלם של דברים טובים, על הבוקר עשיתי דברים טובים, אחרי זה עזרתי לי כמה אנשים טובים, אחרי זה חייכתי לאיש במקולת, אחרי זה חשבתי מחשבות טובות, למדתי כל מיני דברים קדושים ואז הלכתי לישון. כמה זמן אני מחזיק בזה? 3 ימים. עכשיו אני כבר מוצף מכל המלאך הזה, בא לי מלאך המוות. המלאך המוות שלי הרג לי את המלאך הטוב. מסכן, היה לי מלאך טוב, הרג אותו. העביר אותו את הכביש ודרס אותו שם. מסכן. אוי ואבוי. אבל הדמות הזאת של המלאך, זה דמות שאנחנו פוגשים אותה, היא חלק מאיתנו. זה חלק ממני, אבל זה לא אני. אני ולא מלאך. כדי לצאת ממצרים, אני פוגש את החלק הזה שנקרא מלאך. בתוך כל מציאות שאני בעצם נסגר בתוכה, אני מוצא בתוכי את נקודת המלאך שעדיין צריך להתברר שם. כשאני בדמות המלאך, בקטע הלא טוב, אני לא פגיע. אני מלאך. בן אדם אמר לי, תקשיב, אתה פגעת... פגעתי בך, לא פגעת בי.
למה? כי אני מלאך. מלאכים לא נפגעים. מלאכים וווייז לא נפגעים. גם ווייז לא נפגע. כשאתה צועק עליו, לא עושה מה שהוא אומר לך, כל מיני דברים כאלה, הוא לא נפגע. למלאך כתוב שיש לו רגל אחת, ואחד מהתיאורים הנפלאים ששמעתי, קראתי עליו, שאין לו קפיצין ברגליים. זה פשוט נפלא, הדיבור הזה. שאין לו קפיצין. אנחנו עם כל הקפיצין האלה ברגליים, מה שקוראים ברכיים, כופפים אותם, מיישרים אותם, מבלבלים מהם. המלאך לא מתבלבל. יש לו תפקיד מאוד מאוד מסוים. תפקיד קדוש. כשאני נכנס בתוך מערכת יחסים מורכבת, ואני מוצא את עצמי בתוך עומק המצרים, ואני תפסתי תפקיד המלאך, אז אני קדוש אלוהי. כשאני קדוש אלוהי, אז כל העולם נחרב סביבי חוץ ממני. עומד שם ורואה את האנשים מתפרקים אחד אחד. ואני רק שואל, כוס תה? כוס מיץ? אולי אני יכול לעזור במשהו? מה אתה יכול לעזור? תתעצבן כבר. לא, אני לא מתעצבן. אני מלאך. אבל כשאני שומר על הפסון של המלאך, אני לא יכול לצאת ממצרים. כי הקדוש ברוך הוא אומר, אני ולא מלאך. תעמוד מול המלאך, תסתכל עליו עין בעין, תגיד, אתה מדהים, נתת לי המון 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 כוחות של קדושה, צרופה, מדהימה, אבל זה לא אני. אני זה משהו אחר. אני זה משהו אחר. אני מקבל ממך את הכוח הגדול, אני מתפרר ממך, ואני לא מלאך. מה נשתנה הלילה הזה? אם לבשתי את הדמות הזאת שנקראת המה שלי היה המה של מלאך, אז הוא הסכים להתחלף לו למה אחר. במהלך הסדר אני עובר את ארבעת המה. אחד מהחלקים שאני עובר בסדר, שאני, זה גם יכול להגיע לי בהתחלה, שאני מגיע עם אמביציה של להיות הקדוש של הסדר. באיזה שלב זה משתנה, אז אני אומר תודה רבה. מה נשתנה הלילה הזה? מהו כנגד אות יוד שבשם המלאך, הוא כנגד אות יוד שבשם הוויה, ברוך הוא. אחרי זה יש עוד גילוי שנקרא שרף. אני ולא שרף. מי יוציא אותנו מצרים? לא מלאך, לא שרף, לא שליח. אני ולא שרף. שרף זה מרמז על העוצמה, עוצמה של אנרגיה גבוהה וחזקה מאוד שנקראת שרף. היא יכולה להתבטאת בזה שאני חזק, שאני עוצמתי כרגע. זה אפילו יכול להתבטא בזה שאני עצבני או כועס, אבל עדיין אני בסוג של אורות. לא משנה אם זה אורות טובים או אורות לא טובים, אבל אני לא כל כך מחובר. כשאני בתוך האורות האלה, גם כשהבנתי שאני בתוך אובי של מצרים, פתאום אני באורות, ואני אומר, זהו, זה הזמן לצאת, עכשיו, שאני באורות. אומר לך, לא, אני ולא שרף. זה לא זמן לצאת. כי זה לא אני. זה מקום מדהים שאני מבקר בו, שהוא מזכיר לי שיש בי את העוצמה, יש בי את הכוח, אבל גם יש בי מרחה, יש בי מקומות שהם על האדמה, על הארץ. המתנה שבשרף, שאנחנו צריכים להתברר מולו, זה המתנה של להעיז לקבל את הכוחות הגדולים ששייכים לנו בשורש, בעומק. וזאת מתנה מאוד מאוד גדולה. אבל כשאני נשארתי בתוך המתנה הזאת, זה כבר לא מתנה. זה המצרים שלי. כדי לצאת ממצרים זה צריך להיות אני ולא שרף. אני מסתכל עין בעין לשרף, אני אומר לו, וואו, אתה גבוה, מעל גבוה, זה פשוט מדהים. כמה עוצמה יש בך. אבל זה לא אני. זה לא אני. מספר על אחד מסיפורי החסידים. אחד מהאדמו"רים, החסיד שלו, פעם אחת מצא את התפילין שלו, ו... בלי, כשהוא לא היה בחדר, הוא הניח לו את התפילין בעצמו, השתמש בהם, שם אותם על הראש שלו, ופתאום הוא התחיל להיות כחול, ורוד, ירוק, התחיל להסתובב כמו הפורפרק הזה בעזה, ואז נפל על הרצפה והתעלף.
כולם התלהבו, אמרו בוא נה איזה, איזה חוויה, הוא חווה שמה, זה נשמע טוב. ואז הרבי הגיע, רואה אותה לרצפה ככה, הוא איכשהו פותח את העיניים, שלום עליכם. הוא פותח את העיניים, רואה את כל המעגל של האנשים מסתכלים עליו מלמעלה, וגם את הרבי, מסתכל, אומר, בסדר, זה נחמד, יש לי תלמיד אחד שהיה עם התפילין שלי ולא התעלף, מזה אני מתלהב. חוויית האורות, חוויית העוצמה, היא חוויה מאוד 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 חזקה, חוויה מאוד מאוד חזקה, אבל זה לא אני, זה חוויה שאני יכול לבקר בה, שאני יכול לקבל ממנה השראה, לקבל ממנה כל מיני מתנות, אבל לא ככה, לא עם זה אני יוצא ממצרים. כשאני עדיין בשלב האורות, בשלב העוצמות, אני יודע שיש לי עוד מה להקל. אני מתברר מול המלאך הקדוש, שמצד שני הוא מנותק, הוא לא מרגיש, הוא התעלה לאיזה נקודה, ואני מברר את עצמי מול מול המואר, מול המקום של האורות, של העוצמות, ואני יודע שזה, שאני צריך עוד לעבור שם המקום. למה אני בעצם חושב על זה זה כל כך חשוב לצאת ממצרים, דווקא חשוב לצאת ממצרים, דווקא כשאני מגיע לנקודת האני, כי כשאני עדיין לא מגיע לנקודת האני, היציאה עצמה לא הייתי שלם איתה, ועליה אני צריך לרפא אותה אחרי זה רטרואקטיבית. פלא גדול. אני במשך הרבה שנים חשבתי שהעיקר זה לגלות את מצרים ולצאת כמה שיותר מהר, כמה שיותר מהר, כי זה באמת הצעד הנכון, אבל זה לא מדויק. אני חושב חלק מאוד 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 חשוב מהיציאה זה שזה יהיה גם נכון, זה איך יצאתי, לא רק אם יצאתי, כי כשאני יוצא נכון אני פחות פוגע בראש ובראשונה בעצמי, וגם בעוד כמה בריאות בדרך. כשצאתי כואב מדי, אני אחרי זה נדרש ממני לרפא רטרואקטיבית במשך ימים ושבועות וחודשים ושנים את כוח הסבל והאשם והכעס העצמי. לכן זה לוקח כל כך הרבה זמן לצאת ממצרים. אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח. שליח הוא כנגד אות וב שבשם. השרף הוא כנגד אות ה' שבשם הוויה. השליח הוא כנגד אות וב שבשם. השליח זה אותיות חלש. אם השרף זה אותיות חזק, זה לא אותיות. השרף הוא עוצמתי, שורף. השליח זה אותיות חלש, הוא מרמז על המרצה. אני שליח. אני שליח של הבן זוג שלי, אני שליח של החברים שלי, אני שליח של ההורים שלי, אני שליח של הציפיות של המורה שלי מכיתה ה' עדיין, כבר 20 שנה, איזה מורה עוצמתית. איזה סיוט זה שאתה שליח של זה. כן, אני שליח. זה בעיקר מה שאני עושה. שליח. כשאני, הטוב שיש בנקודת, בניצות של השליח, זה עבודת השירות. אני לומד להיות בשירות, בנתינה. והנקודה הזו של נתינה היא נקודה מאוד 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 יקרה. היא עוזרת לפתוח את הלב, להרחיב את גבולות הלב. וזו מתנה מאוד מאוד גדולה. אבל כשאני נשאר שם טיפה יותר מהזמן, או הרבה יותר מהזמן, אני מוצא את עצמי בשליחות כל כך גדולה, שאיבדתי את הנקודה שנקראת אני. אני ולא שליח. אני נפרד גם מהשק הזה שנקרא שליח. איזה בס זה להיפרד ממנו. קשה. השליח הזה הוא כל כך כיף להישאר מאחוריו. אני גם בנתינה כל הזמן. אני גם שומר על הרמוניה סדירה בתוך העולם. אני יודע שברגע שאני אתפטר מלהיות שליח, אז זה שהייתי שליח שלו עד עכשיו, הוא יתחיל להתעצבן
עליי שאני כבר לא שליח שלו. של הרבי אומר כאילו שאפשר להגיע למצב כאילו רמה עוד יותר גבוהה של שליח, כאילו להגיע למצב שאתה מתבטא לרצונו של השליח. יפה, שלום עליכם, ערב טוב. יפה, שמדרגה יותר גבוהה של שליח, יפה מאוד. כן, זה מדרגה באמת גבוהה מה שאתה אומר, אבל דווקא לפעמים אני דווקא מדבר פה על משהו, על בחינה אחרת, צריך איזה איך מחברים את זה, זה לחבר תורות זה דבר לא פשוט, אבל אבל זה בחינה באמת שונה לגמרי. השליח הוא בתחום הזה, ויש לו באמת, אמרנו שיש הרבה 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 דברים טובים לשליח, אבל גם יש מקום שאני עכשיו נפרד מהשליח, לא שליח, לא של אף אחד. זה דיבור קשה. אני יודע שזה נשמע כמו דיבור קשה, אבל זה לא רק נשמע, זה באמת דיבור קשה. הייתי שמח להגיד שזה רק נשמע דיבור קשה. אולי זה אפילו נשמע דיבור חתרני, שם ירחם עליי. אבל באמת יש בחינה כזאת שאני גם נפרד מלהיות שליח. אפילו מבחינה גבוהה, מבחינה מסוימת של השליח, כדי להעיז, להגיע למקום של העזות, לא בתחום הזה, אבל של להיות אני, של להיות אני. אני אומר בזוהר שהמילה אני, שם אני, זה השם של השכינה. השכינה היא נקראת אני. אני ולא שליח. אני מגיש, ניגש אל השליח, אני אומר, תקשיב, אתה כזה מדהים, נתת לי המון, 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 המון מסר של נתינת שירות אמיתית. או באמת כמו שאמרת, של אפילו יכולת של ביטול מסוימת. עכשיו, אני אומר לך תודה, אבל זה לא אני. אני זה לא שליח. יש שליח, יש אני. אני זה לא שליח. המדרגה האחרונה כנגד היי, האחרונה שבשם, היא נקראת אני ולא אחר. אני השם ולא אחר. אחר זה בעצם מרמז על ה-A האחרונה שבשם הוויה. זה מרמז על ספירת המלכות. בספירת המלכות כתוב שכל הרצונות נמצאים, ושם יש את הסכנה שנקראת אחר. אני פשוט מזהה שאני לא פועל בכלל מהקול שלי, זה הקול של השכן שלי והחבר שלי. השליח והאחר קצת דומים, והמלאך והשרף מעט דומים, אבל הם שונים גם כן. השליח הוא מרצה, והאחר הוא מאבד את הזהות שלו כל פעם בקול של מישהו אחר. אני אומר את זה ואני נשמע כמו החיקוי של החיקוי של החיקוי שלי. אני מדבר את זה ואני נשמע כמו הרגע הבן אדם שדיברתי איתו ברחוב, ואופס, נדבק אליי. היה לי כזה מקום פנוי שהנה הוא נכנס במקומי. איזה חוויה זאת. יש כוח, כוח שנקרא אחר, לקבל מהאחר, הוא כוח מאוד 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 גדול. בעצם ארבעת הכוחות האלה הם כוחות גדולים, ואף אחד מהם הוא לא כוח שלילי, חס ושלום. הם כולם מסייעים בידי להגיע לנקודה הפשוטה שנקראת אני, והעמוקה שנקראת אני. אבל כשאני בעצם מגיע עובר דרך סיוע אחר, אני בעצם מקבל המון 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 מידע מהמון המון אנשים. פעם אשתי היא סיפרה ל... לא זוכר, לאיזה חברה, שלום עליכם, לחברה שהייתה באיזה תקופה לא פשוטה. הרי בן אדם בתקופה לא פשוטה מיד מקבל המון המון עצות, זה חלק מהדבר הנפלא. אז היא אמרה לה, וואו, איזה, בטח את כל כך חכמה עם כל העצות שקיבלת. איזה חכמה. באמת, לפעמים זה עושה אותי יותר חכם לקבל כל כך הרבה עצות, אבל בדרך כלל זה עושה אותי פחות קשוב. ריבוי העצות משאיר אותי בעצם בקומה של אחר. למדתי, קיבלתי. לפעמים היכולת שלי להגיע לעני היא תוך כדי עיבוד זהות, שאני מקבל תקופה מזה ותקופה מזה ותקופה מזה. זה טוב לתקופות מסוימות. אני מקבל את החן שנמצא אצל האיש הזה, ואצל האישה הזאת, ואצל המורה הזה, ואצל האומן הזה.
וזה פלא גדול, זה באמת סייע לי למשהו אמיתי שהיה בתוכי, לנקודה אמיתית שהייתה קיימת בי. אבל עכשיו, כשאני רוצה לצאת ממצרים, אני ניגש אל האחר הזה עין בעין, אני אומר, אתה מדהים, אתה מדהים. אני לא הולך לירוק לבאר ששתיתי ממנו, אתה באמת פלא גדול. ועכשיו, אני מבין שאני זה לא אחר. כשמגיעים לאני הזה, זה נקרא אני השם. החיבור של קודש וריחו הוא שכינתה. אני זה נקרא שכינה, והשם זה נקרא קודש וריחו. החיבור של הקדוש ברוך הוא והשכינה הוא חיבור של שמיים וארץ. הוא חיבור של צינור, כי אין צינור שעובר מהרקיע ועד האדמה. נקודה שמחברת אותי, חיבור של ציר פנימי מאוד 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 חזק. הציר הזה הוא כאין צינור, והצינור הזה מגיע מראש הקודקוד ועד תחתית העולם, ואני מרגיש בעצם את המקום הזה שהוא מתאחד, כל שם הוויה מתאחד בייחוד גדול, ואז מגיע הנקודה שנקראת אני, ואז אני יכול לצאת ממצרים. אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם ולא אחר. פלא גדול. מלאך כנגד שם אות יוד שבשם, שרף כנגד אות ה, שליח כנגד וו, ואחר כנגד ה. בתוכי אני כל כולי מלא, כמאמר השיר, כל כולי אור. ואז אני יודע שהגיע העת. רגע אחד לפני זה, החוויה שלי שזה עוד לא העת, זה עדיין בריחה. זה עדיין בריחה. ובעצם בתוך המסע הזה, בתוך המסע הזה אנחנו נעים בין שני קצוות. קצה אחד הוא לקחת את הזמן. הקצה השני זה לא לקחת את הזמן. כן. מה שטוב שאין שום קונפליקט בין שתי הקצוות האלה. הקצה שאומר לי לקחת את הזמן, הוא אומר, תשמע, אתה עוד, נכון, גילית שאתה נמצא ממצרים, יש מצב שזה לא ישתנה, ובאמת אתה חייב לצאת ממצרים, בין אם זה בפועל ממש בגשמיות, ובין אם זה בצורת הדינמיקה המעוותת שנוצרה סביבך, במערכת יחסים, מערכת זוגית, מערכת חברית, מערכת שסובבה סביבך. זה מדהים, אבל אל תצא רגע אחד לפני שתתברר. עד שזה יהיה אני שבך שמוכן לצאת. כי אם תצא לפני, זה לא נורא, זה קורה. אבל תצטרך לתקן את זה גם כן אחרי זה. והקצה השני אומר לי, תקשיב, אל תתמסר לדמויות. כשאתה בתוך מצרים, אחד מהדברים הממכרים זה להתמסר לדמויות. כשאתה בגאולה, מה נשתנה כל הזמן? אתה לא מלאך, ואתה לא שרף, ואתה לא שליח, ואתה לא אחר. ואתה כולם, אבל אתה אף אחד מהם. זה חלקים בתוכנו. אנחנו כולם, אנחנו כל החלקים האלה, אנחנו לא פיצול אישיות. ואנחנו יכולים להסתכל עין בעין בחלקים האלה, לחבק אותם, לנשק אותם, לאחוז בהם בשני ידיים ולהגיד, זה מדהים, זה חלק ממני, זה דברים שאני עובר, אבל זה לא אני. אני כלול מהמון המון המון בחינות. ברגע שאני מגיע לעני, זה מגיע מראש המדרגות ועד סופם. מובא בשם רבי זושה מאניפולי, שהוא מביא משהו נפלא, שאומר שלעתיד לבוא, השקר הוא יהיה חמור יותר או כמו גילוי עריות. הוא רומז לכנות. לעתיד לבוא, מידת הכנות, הוא תהיה כל כך חשובה לנו, לבני האדם, שהיא תהיה חשובה, התחושה שאני לא כנה, היא כמו חוויה שכאילו עשיתי איזה בגידה. החוויה שבגדתי בעצמי, או בדיבור של האמת, אומר, כשזה יהיה הדרישה והציפייה של הדור, אז יבוא המשיח. כך אומר רבי זושה, פלא גדול. פלא גדול. פלא גדול. הכנות הזאת היא מבקשת ממני לא להיתקע שם. לא להיתקע. לא להיתקע בתוך המקום הזה. מעשה שנפלא, שקריאה לו, מספרה לי אותו אשתי, היקרה, שהוא באמת מעשה נפלא מאוד.
על רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, מעשה אפילו מזעזע, אחד מהסיפורים המזעזעים שיש. אני מוכן רק להכין אתכם. מובא אצל רבי מרדכי בובר, עליו השלום. הברטתי לו את השם, נראה לי שזה עושה לו נחת רוח. המעשה הוא ככה, רבי לוי יצחק כשהוא הגיע לברדיצ'ב, הוא ידוע שהוא היה מאוד מאוד מיוחד, גבוה מעל גבוה. עכשיו, לפני שהוא הגיע, הוא היה הרב של העיר ברדיצ'ב, לפני שהוא הגיע לברדיצ'ב היה שם רבי אחר, קראו לו רבי ליבר, אני חושב, כן, ליבר. והוא היה במשך 15 שנים חי שם, ומאוד מאוד אהבו אותו, וכשרבי לוי יצחק הגיע, לא אהבו את הקטע הזה שהגיע יצור חדש, אדם חדש, עם רעיונות חדשים, וככה לא אהבו את כל העניין הזה. והוא היה חי שם, יום אחד הוא אומר לאנשים שהיו מקורבים לרב הקודם, לרבי ליבר, הוא אומר להם, תקשיבו, אני רוצה לטבול במקווה של רבי ליבר. אבל מה, לרבי ליבר לא היה מקווה. היה לו איזה מין, בלשון סלנג, היה לו איזה שכלה כזה, שאפשר להגיד שהוא אפשר להיכנס אליו, והמין חור הזה שהיה שם, כשהיה מתמלא בחורף, הוא היה כפוא משלג, מקרח, והיה מבקע אותו וטובל שם. אבל אחרי שהוא נפטר, הגג התמוטט, וזה נהיה באמת מקום לא סימפטי, מלא בבוץ, ואין שם טיפה של מים. אמרו לו, רבנו, זה מלא בבוץ. אמר להם, אז תחפרו את הבוץ הזה. טוב. חפרו את הבוץ, התמלא שוב פעם. חפרו, התמלא שוב פעם. זה התלמידים של רבי ליבר. הם היו ככה אנשים מאוד מאוד במקום שלהם, מאוד במקומם. ומאוד מאוד במקומם. אמרו לו, תגיד, אתה לא מבין רמזים, רבנו. הצדיק הזה שהחי פה לא בא לו בטוב שתטבול לו במקווה, אז הוא, זה בוץ, תשחרר. אבל הוא לא משחרר. כל יום חופרים. אחרי כמה זמן שחפרו שם, פתאום אומרים, רבנו, מצאנו טיפה מים. אומר, מצוין. אחרי שהם חפרו שם בור ענק, טיפה מים. אומר, מעולה, מוריד את הבגדים שלו, אבל הבור ריק, רק טיפה מים. אבל הוא מוריד את הבגדים, נשאר רק עם הכיפה על הראש שלו, יורד לתוך הזה, כולם שם ככה במצב, לא יודעים איך להתייחס לזה. רבנו נכנס לתוך הבאר העריקה הזאת עם טיפה מים למטה, ואיכשהו דורך על הקרקעית של הבור, פתאום כל המים עולים למעלה בטירוף ומגיעים לו עד הפה שלו, מים קרים. טוב, זה מראה מופלא. אומר להם, תגידו, יש פה איזה מישהו אולי שהכיר את רבי ליבר כשהוא היה, כשהיה צעיר, בימי נעוריו, אומרים לו, יש פה אחד זקן, בן 100 שנים. אומר להם, טוב, תקראו לו, אני רוצה לדבר איתו. מה, עכשיו? כן, אולי כדאי שתצא קודם מהבור, אבל פה למטה, אומר לו, לא, אני פה. המים מגיעים לו עד האפה, והוא שם, פלא גדול. טוב, מגיעים לזקן הזה, אומר להם, מה אני קשור לרבי שהגיע עכשיו? הוא צעיר כזה, והוא בא לעשות כל מיני דברים חדשים, לא רוצה לבוא אליו. אמרו לו, תקשיב, אתה בא אליו, הבן אדם בתוך הבור של המים, יש לו מים קפואים שמגיעים לו עד לפה, והוא לא מוכן לצאת עד שתבוא. איזה בן אדם, זה טוב, אנשים מוזרים, טוב, קם, איש בן 100 שנים, גם לוקח לו זמן עד שהוא קם, מתלבש. ורבי לוי יצחק שם, בתוך הזה, גם לא טובה, לא נכנס פנימה, רק עם הזה עד הפה. טוב, הוא מגיע הזקן הזה, אומר לו, שלום. רבי לוי יצחק מתוך הבור אומר לו, שלום. מה שלומך? אומר לו, למה קראת לי? אומר לו, רציתי לשאול אותך שאלה, אפשר לשאול אותך שאלה? אומר לו, כן. אומר לו, אתה זוכר לפני תקופה ארוכה, כשהיית צעיר, שהיה בבית כנסת, בית הכנסת שרבי ליבר התפלל בו, היה את השמה של בית כנסת שהוא תלה את עצמו על המנורה הגדולה בבית כנסת? הבטחתי לכם שזה סיפור הזוי. אמר לו, מה לך ולשמה שתלת עצמו בבית כנסת על המנורה? אומר לו, כן, אני זוכר, אבל מה אתה קשור? זה הרבה לפני שאתה נולדת, זה לפני 70 שנה. אומר לו, תספר לי מה אתה זוכר. אומר לו, אני זוכר שהיה איזה איש שהיה נורא נורא תמים ומצד שני טוב לב, והיה לו איזה עניין
שזה מצווה כזאת שבכל יום רביעי הוא היה הולך אל המנורה, הייתה מנורה ענקית, ממש ענקית בבית כנסת, והוא היה פשוט מנקה אותה עד שיום שישי אחד מצאו אותו תלוי בבית כנסת ביום שישי. סיפור, היה סיפור מזעזע. אומר לו, אני אספר לך את ההמשך של הסיפור. אומר לו, טוב. אומר, כבר לפני כמה ימים הופיע לי רבי ליבר בחלום וסיפר לי את ההמשך של הסיפור. אומר, אני אגיד לך משהו. אותו אדם היה איש תמים מאוד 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 וטוב לב. וכל מה שהוא עשה זה בעצם, הייתה לו את הקומה הזאת שהוא בנה כל החיים שלו, שזה היה לנקות את המנורה של בית הכנסת. הוא היה פשוט משפשף אותה מיום רביעי עד יום שישי, הוא פשוט היה מנקה אותה. ואנשים גם באופן קבוע היו גם נוהגים לזהם אותה, אנשים שבאים איכשהו, כל אחד, לא ברור איך, אבל המנורה הזאת הייתה מתלכלכת, והוא היה מנקה אותה כל יום רביעי, ואומר, זה אני עושה לכבוד הקדוש ברוך הוא, זה אני עושה לכבוד הקדוש ברוך הוא. עד שיום שישי אחד, לפני חצות, הוא הספיק כבר לנקות את המנורה, והוא רואה שקודם חצות, ובדרך כלל זה היה לוקח לו ממש עד כניסת שבת, ויש לו כל כך הרבה שעות שכבר אין לו משמעות. הוא מסתכל ואומר, אין לי עוד מה לתת לבורא, אין לי עוד מה לתת לעולם. אז הוא לא יודע מה לעשות, הוא פתאום התבלבל, הוא היה איש תמים. הוא כל כך התבלבל והוא אמר, הדבר הכי גדול שאני מכיר, והכי יקר ערך שאני מכיר בעולם, זה המנורה הזאת שאני מנקה אותה כל שבוע. זה מה שאני עושה לכבוד השם יתברך. והוא לקח את החגורה שלו ותלה את עצמו על המנורה הזאת. מזעזע. חתיכת קבלת שבת הייתה להם באותה שבת. מזעזע. מאותה נשמה מסכנה, נתערטלה והסתובבה לרחבי העולם במשך 70 שנה של צער. והופיע לי רבי ליבר וביקש שאני אכנס לתוך המקווה שלו כדי לנסות לעזור לנשמה המסכנה הזאת. תגידו, מה אתם אומרים? בן אדם מדהים בכל זאת. נכון, הוא לא היה בכיוון, אבל... הוא היה בכיוון, לא? אבל אולי בכיוון. מה אתם אומרים? לא מגיע לנשמה הזאת להגיע למנוחה שלה כבר? אז כל האנשים על הבור אמרו, כן, מגיע כן, מגיע כן. הם ביחד פסקו שכן, ורבי לוי יצחק אמר, גם אני פוסק שכן. גם אני פוסק שכן, גם אני פוסק שכן. ואמר לו אותו איש זקן במאה שנה, אתה יכול לחזור לביתך. הלך האיש בן מאה שנה לביתו, וירדו המים בחזרה לרגליים, לקרסוליים של רבי לוי יצחק. רבי לוי יצחק עלה ונסתפג והתלבש. מספרים שרבי לוי יצחק בנה באר של מים מקווה ליד אותו מקווה של רבי ליבר, ואולי התובל יותר במקווה של רבי ליבר, רק במקרים מאוד מאוד מסוימים שהיה צריך ממנו איזו ישועה גדולה, הוא היה נכנס לאותו מקווה כדי להתחבר לאותו נשמה. פלא גדול. אנחנו מוצאים את עצמנו לפעמים מנקים יותר מדי איזה מנורה מאוד מאוד מסוימת, ובטוחים שברגע שאני אסיים לנקות אותה, אז כבר לא יהיה משמעות לחיים שלי. זה עצמו הופך להיות המצרים שלי. המלאך שבי, השרף שבי, השליח שבי, האחר שבי. אני לא מספיק מצליח לראות מאיפה יבואו מים חדשים, מאיפה תבוא תנועה חדשה שתגלה לי איזה אני חדש שלא גיליתי בכלל. המעבר בין תנועה לתנועה, בין מה למה, בין שינוי לשינוי, היא תנועה שצריך בה המון המון אמון לדעת שכרגע כשאני אסיים את השינוי הזה, זה נראה שלא יהיה לי שום דבר בחיים לגמרי, עד הרמה של אותו איש תם ותמים. ואנחנו מאמינים שמאחורי כל מנורה גדולה, מתחבאת מנורה גדולה יותר. אין לנו פחד לנקות קומה שלמה כדי לעבור לקומה חדשה שאנחנו לא מכירים. יש לנו תפילה גדולה בתוך הלב שהיציאה שלנו מצרים היא תהיה אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני ולא אחר. נזכה לצאת ממקומנו, מהצינור שמחבר מהשמיים ועד הארץ, מהנקודה השקטה, וגם מה שיצאנו קודם הנקודה השקטה, מתוך השערה, מתוך הבעלה, מתוך החוכמה והבינה, ועוד לא מתוך נקודת האני. גם במקומות האלה, רטרואקטיבית, יש לנו את היכולת לרפא אותם בהמון המון המון מחילה, המון אמת והמון כנות,
והמון פרידה והמון התחלות חדשות. שנזכה השנה לצאת מכל אחד מהמצרים שהוא מונח בו, אל התפילה החדשה שמחכה לנו. Yeah.